החפירה הזאת היא חפירת הצלה לקראת הפיתוח והרחובות בנייה של רמת בית שמש, שבוצעת על ידי רשות העתיקות ביוזמת משרד השיכון. ראינו את גודל הקירות והבנו שמדובר פה על מנזר גדול שכולל כנסייה מפוארת בתוכו. השבוע הגענו לאחד מהרצפות בתוך המבנה, פסיפס מרהיב, סיבוני, ואתה יכול לשחזר בדמיון את אלו שבנו את הדבר ושתלו כל קוביה וקוביה. זה דרש המון המון תכנון. מנזר והכנסייה מתוארך לאמצע המאה החמישית עד תחילת המאה השביעית. מה שבאמת מפתיע זה ההשתמרות והאושר שהתגלה כאן מהפסיפסים, הפריטים האדריכליים, הארכיטקטורה היוצאת דופן. כנסיות ומנזרים הוקמו על סיפור של התנ"ך, לפעמים סיפור של קדושים. הכנסייה ממוקמת קצת צפונה מעמק האלה. ידועה מהמקורות שמקום שבו התרחש הקרב בין דוד וגוליית. אם זה הסיבה למה החליטו לבנות כאן, כרגע מוקדם מדי לקשור את הסיפור הזה. בסוף התקופה הביזנטית, כנראה המבנה וכל מערכת הבנייה ננטשה, והאתר הזה נעלם מהעיניים. אני מקווה שתוך עוד קצת חפירה, אנחנו באמת נגלה את הסיפור של המכלול כאן. אחד הדברים המרשימים באתר הזה זה עושר הממצא שנמצא פה. צלב, שכנראה חלק מתכשיטים, קרס של חכה, אנשים פה אכלו דגים, כי גם מצאנו עצמות דגים. לא מעט כלי תאורה, נרות חרס, נר מהתקופה הביזנטית, ונר שלם, שהוא מהתקופה הבאסית, אפילו השתמשו בו. המון המון פריטים שעשויים משייש. אתם יכולים לראות את הגילוף העדין הזה בשייש. הנה, דוגמה עדינה לעבודת שייש. יש לנו פה דוגמה לעלה של גפן. יש פה צלב שהוא חלק מסבכה או חלון. פריטי השייש שהגיעו לכאן היו צריכים לעבור מיומנות מסוימת. יצרו מחוץ לארץ ושלחו אותם בספינות ועוד בעגלות לאזור רמת בית שמש. החפירה הזאת היא בוצעת על ידי נוער, מעל 1,000 תלמידים במסגרות שונות, מבתי ספר, ממכינות קדם צבאיות. הם עושים את כל העבודה. אני רק נותן יד מכוון. רצינו למצוא מקום שבו אנחנו יכולים לאסוף כסף למסע לפולין. החפירה האחרונה מאוד מקרבת אותי לארץ, לשורשים שלי. מתחתיי ממש יש היסטוריה שלמה של העם שלי. אתה חופר וחופר ואתה יודע שאתה עוד שנייה מגיע לאיזה משהו גדול, איזה קיר פסיפס ענקי או לאיזה קד, וממש מכניס אותך לאווירה שאתה מדמיין איך היית אולי פעם, אם היית חי בתקופה הזאת. אנחנו עוד בעיצומה של החפירה. של הארכיאולוג עובד בשטח, האתר צריך לדבר עליו. אם אנחנו עושים את העבודה בצורה טובה, אז האתר יספר את הסיפור שלו.